אם יש לכם כסף בבנק, אתם חייבים לשמוע את הסיפור הזה. על איך אישה אחת הצליחה למוטט בנק שלם בישראל, לגמרי לבדה. בשנת 2002, מדינת ישראל התעוררה לסיוט פיננסי. הבנק למסחר נמחק לחלוטין. האחראית לזה זו אתי אלון, פקידה בנקאית פשוטה, שהצליחה ב5 שנים לגנוב 250 מיליון שקלים מתחת לאף של המנהלים, רואי החשבון ובנק ישראל. והיא עשתה את זה לגמרי לבדה. היא פשוט פתחה חשבונות פיקטיביים, משכה כסף מלקוחות עמידים וזייפה מסמכים כדי שאף אחד לא יחשוד. את כל הכסף הזה העבירה לאחיה, כדי לכסות חובות ענק מהשוק האפור ומהימורים. ומה שמצחיק, שהעסק הזה קרס רק בגלל שהחליטה להסגיר את עצמה. ואחר כך הלקוחות הגיעו לבנק וגילו שאין בנק ואין כסף. המדינה כמובן נאלצה להתערב ולפצות את האנשים שנפגעו. והאירוע הזה שינה לחלוטין את הרגולציה ואת הפיקוח של הבנקים שאנחנו מכירים עד היום. למה הסיפור הזה מעניין? כי זה תזכורת חדה לכלל אצבע הכי חשוב על הכסף שלכם. החסכונות שלכם הם לא קופסה שחורה. אל תיתנו לאף אחד לנהל את הכסף שלכם בעיניים עצומות. גם אם זה בעל מקצוע. תמיד תדעו איפה הכסף שלכם יושב ומה הוא עושה. אם אתם רוצים ייעוץ השקעות שמבוסס על שיתוף מידע בכל זמן נתון ועל בניית תיק ללא אינטרסים, שלחו לי הודעה.